אני תהילה אלטשולר. אתה מדבר על מיקרופונים. על השניים יש עכשיו יותר טוב? מעולה. זה עשוי לאנשים לא במידות שלי. אני תהילה אלטשולר, אני עומדת בראש הפרויקט לרפורמות בתקשורת במכון הישראלי לדמוקרטיה. הצטרפתי בשנה האחרונה גם למועצה המייעצת של המרכז לאתיקה במשכנות העננים. זה רק מפני שאף אחד לא הציג אותי, אז אמרתי אני אציג את עצמי. אני עוסקת בדרך כלל במדיניות תקשורת, ולכן ההרצאה הזאת אולי דרשה ממני טיפה יותר. ובכל זאת בואו נתחיל ונדמיין משהו. בואו נדמיין שיש לפנינו ממש כמו בשקף הזה, נייר עם נקודות, כמו זה שהיינו עושים כשהיינו קטנים, connect the dots כזה. והנקודות האלה הן עובדות גולמיות. מטבח בדירה, גופה, סכין, או מוצב בחברון, רובה, חייל, אדם על הקרקע. איך מחברים את הנקודות האלה כדי לקבל סיפור נכון? איך הופכים את הנקודות האלה לסיפור ומעניקים להן סוג של מסגרת? איך הופכים אותן לצורה שאפשר באמת להבין ולמסור הלאה, לתת להן משמעות מוסרית? איך יוצרים את היחסים המשוערים האלה בין הנקודות? אלה יחסים כרונולוגיים, יחסים סיבתיים, יחסים בין אנשים לבין התנהגויות. איפה הרכיבים הדרמטיים, איפה הרכיבים הסיפוריים, ואיפה הרכיבים האידיאולוגיים. סליחה, תהילה, כדי למרכז את העניין הזה, להכיר אותם יותר טוב בתחום העיסוק שלה, כתוב פה מנהלת תחום אתיקה בתקשורת. כן. בואו נעשה את זה בסוף ההרצאה, ואז אני אסביר. בסדר. זה חשוב גם בשביל להביא את ההרצאה. הכל בסדר, תגידו. אפשר להגיד שהחיבור הזה שבין הנקודות הוא באמת התשתית לכל תיווך תקשורתי, של כל אירוע שמתרחש במציאות. ומלאכת הציור הזאת היא מאוד מאוד מסובכת, כי לפעמים הנקודות מגיעות בלי מספור, ולפעמים הן לא ממוקמות במקומות הנכונים והסופיים, ולפעמים הקווים שמחברים ביניהם הם לא בדיוק קווים ישרים. ולפעמים מקורות המידע הם עצמם הציירים, אז הם כבר מוסרים כמה נקודות מחוברות, בדרך כלל בקו שנורא תואם את האינטרסים שלהם, שמציג אותם בתור טובים. והכי הכי חשוב, איזה מין הערת גשטלט כזאת, יש לנו איזה נטייה תמיד לזהות צורות בתוך עננים. אנחנו יודעים לזהות מנגינה ולא רק מקבץ של צלילים נפרדים. עכשיו, לצד הדימוי הזה של הנקודות והקווים, אפשר כמובן לחזור גם אל הדימוי השחוק של מרשל מקלוהן, המדיום הוא המסר. אותו דימוי שבעצם דורות על דורות של סטודנטים לתקשורת לומדים אותו בשנה א' ללימודים שלהם. כי זה כבר שנים שאנחנו עסוקים בשאלה, מה זה שנים? עשרות שנים שאנחנו עסוקים בשאלה איך התקשורת הממוסדת ממסגרת עובדות, ואיך היא מתרגמת אותם לשיח של אשמה ולשיח של מוסר, איך היא ממסגרת פוליטיקה, איך מתנהל המחול הזה שבין הרשות הראשונה והשנייה, המחוקקת והמבצעת, לבין הרשות הרביעית, כן, שהיא התקשורת. ואז מגיעה רשת האינטרנט, ופתאום אומרים לנו שכבר המדיום לא חשוב. ובעצם האדם הוא המסר. The man is the message. וכל אחד יכול לצעוק את הצעקה שלו. כבר לא צריך לצעוק מול הטלוויזיה. אפשר כבר לדבר בתוך הרשתות החברתיות. וזה מעורר תקווה. זה מעורר תקווה לעולם יותר שטוח, לעולם פחות היררכי, לעולם שאין בו כוח רק למעטים, למסגר עבור הרבים את המציאות. לעולם שיש בו הרבה יותר מגוון של דעות. ואז קורה עוד משהו. וזה שאנחנו מתחילים להבין לאט לאט שהאינטרנט הוא לא בהכרח מרחב שוחר טוב, ושהרשתות החברתיות הן לא פלטפורמה פתוחה ובלתי מופרעת, ושיש אפשרות להטות אותה לכל מיני כיוונים וגם מכל מיני אינטרסים. למשל, לחברות
הענק ששולטות ברשתות החברתיות, חשוב מאוד שהחוויה שלכם תהיה סבבה בתוך הרשתות. ולכן הרבה פעמים בתוך הפיד שלכם אתם רואים אנשים דומים לכם, מה שנקרא בעברית מערות הדהוד למיניהן. אותן מערות הדהוד ששיחקו כנראה משחק מאוד מאוד חשוב בברקסיט או בדיון לקראת הברקסיט הבריטי. כדי שנהיה נחמדים ושמחים, רוב האנשים שאנחנו רואים סביבנו ברשתות החברתיות, למשל, הם אנשים שיחסית דומים לנו. ולמה זה קורה? זה קורה כי הרשתות החברתיות עצמן רוצות שהחוויה שלנו תהיה יותר טובה. למה? כדי שהם יוכלו למכור לנו פרסומות בצורה יותר קלה. אז זה הדבר הראשון. והדבר השני הוא שאנחנו עדים לאיזה משחק מאוד מאוד מעניין בין הרשתות לבין התקשורת הממוסדת. אני לא קוראת לזה מדיה חדשה ומדיה ישנה, אי אפשר לקרוא מדיה חדשה למשהו שקיים 20 שנה, אבל מדיה ממוסדת ורשתות חברתיות או מדיה דיגיטלית זה בסדר. הדבר השלישי הוא שאנחנו רואים לאט לאט התפתחות של הדפוסים של השימוש שהפוליטיקאים עושים ברשתות החברתיות. אנחנו לומדים לאט לאט למשל בישראל מה זה טוויטר לעומת פייסבוק, כי טוויטר בישראל זה עיתונאים ופוליטיקאים, פייסבוק בישראל זה יואב אליאסי הצל. עוד מעט נדבר עליו. ואני חושבת שהדבר הכי משמעותי שאפשר להגיד על הסיפור הזה של החייל היורה בחברון, הוא שהתיווך התקשורתי, או הסיפור התקשורתי של מה שקרה עם החייל הזה, לא יכול היה להתרחש ב-2014, והוא גם לא התרחש ב-2018. הוא, כמו שאומרת הבת שלי, is so 2016. הוא בדיוק בדיוק מתאים לנקודה שאנחנו נמצאים בה. ובדקות הבאות מה שאני רוצה לעשות זה באמת לחלץ כמה תובנות דווקא בהקשר הזה. אז אמרנו שב-24 במרץ, ביום חמישי, מנטרלים חיילי צהל שני מחבלים, חייל צהל נפצע קל, אחד המחבלים שוכב פצוע במשך דקות ארוכות על הקרקע, ואז יש לנו את הסרטון. כן, אותו סרטון שמצלם צלם מתנדב פלסטיני בארגון בצלם, שבו נראה חייל מתקרב אל אותו אדם מחבל ש... שוכב על הקרקע ויורה לו בראש. הסרטון הזה מועבר מיד מבצלם למחש, והחייל באותו יום נעצר. זה היה יום חמישי, זה חשוב, היום חמישי הזה. ביום שישי כבר הוא מואשם ברצח. עכשיו, בואו ננסה לחבר את הנקודות דרך הטוויטר של שר הביטחון דאז, משה בוגי יעלון. אז אתם רואים פה מההתחלה את חשבון הטוויטר של בוגי, אלה פוסטים מה-20 ומה-21 במרץ. מה בוגי עושה בדרך כלל בחשבון הטוויטר? מפאר את שמו ומספר לנו כל מיני סיפורים איפה הוא היה. בסדר? אז הוא היה על קברו של מאיר דגן, זכרונו לברכה. והוא נפגש עם תלמידים ומורים מבתי ספר בגליל העליון. והוא דיבר בטקס של 96 שנים לקרב תל חי, והוא אפילו מספר לנו, תסתכלו למטה בשקף, שהוא עוד מעט עולה להתראיין בגלי צהל. מקסים. ואז מגיע ה-24 במרץ בבוקר. עכשיו, אתם יודעים שחשבון של טוויטר, כשמסתכלים עליו, אז צריך להסתכל עליו מלמטה למעלה, כן? כי כל הזמן החדשים יותר מופיעים למעלה. אז תסתכלו למטה. מה יש לנו למטה? פתאום יעלון כותב לנו ציוץ שאנחנו לא כל כך מכירים בחשבון הטוויטר שלו. האירוע שבו מתועד חייל צהל יורה במחבל, חמור ביותר, מנוגד באופן מוחלט לערכי צהל ולמוסר הלחימה שלו. והוא ממשיך באותו יום, ב-24 במרץ, אסור לנו לאפשר גם בשעה שאדם רותח אובדן אשתונות. והוא ממשיך ב-24 במרץ, אתם יכולים לראות זה באותיות הגדולות כאן למעלה. עכשיו שוב, מלמטה למעלה, באותו יום הכל, ב-24 במרץ, לזכור את מגבלות הכוח, לזכור כי כוחנו אינו נובע רק מיכולותינו הצבאית. המאבק שלנו ככה וככה, אבל אבוי לנו אם נפעל בניגוד לערכי המוסר והמצפון שלנו. ואז, אופס, הוא כותב בשפה אחרת, הוא כותב באנגלית, זה הפוסט שנמצא למעלה, כן? והוא כותב בעצם את אותו דבר שהוא כותב למטה, אבל הוא פתאום כותב את זה באנגלית גם, למה? שאלה מעניינת, אל מי הוא מדבר? מי קהל היעד של יעלון באותו הקשר? אנחנו לא כל כך יודעים אל מי הוא מדבר. עכשיו, במקביל לזה, שיעלון מספר לנו סיפור בטוויטר, בפייסבוק יש פוסט ויראלי. והפוסט הוויראלי הזה הוא פוסט שמישהו מצא מהחשבון של החייל היורה אל אור עזריה, משהו שהתרחש כמובן ביולי 2014, עוד לפני כן, אבל מה שאפשר לראות מזה,
מה פה? ביבי יקוקסינל, מה הפסקת אש? כנסו באימא שלהם. יהי זכרם ברוך כאן הצדק. חברים, הסיפור מתחיל לקבל צורה. יש פה כהניסט שאיזה אידיוט נתן לו נשק ושלח אותו לחברון, והכהניסט הזה ירה במחבל שלא היווה עליו איום ורצח אותו. זה בדיוק הסיפור של יעלון בטוויטר. בסדר? אז זאת תחילת הסיפור, וכאמור, כמו שאמרתי לכם קודם, אנחנו ביום חמישי. בסדר? ואז אני קופצת איתכם אל ה-27 במרץ, זה יום ראשון. עכשיו תצטרכו להאמין לי, אתם יכולים כמובן לבדוק את זה, שבין לבין לא היה שום ציוץ בטוויטר של יעלון. בסדר? יעלון מצייץ ביום חמישי, ואחר כך הוא מצייץ שוב ביום ראשון. ואז אפשר להסתכל שוב מלמטה למעלה, ואז פתאום אנחנו יכולים לראות סיפור טיפה אחר. יעלון כועס, במקום אחריות לאומית מפגינים הפקרות. צהל לא עומד בראש מעייניהם. אייזנקוט הוא הבן אדם הכי חשוב פה כי הוא מוביל לאיזה. מנהלים שרים וחברי כנסת מסע שיסוי והסתה נגד צהל. איזה סיפור מספר יעלון עכשיו? האם זה אותו סיפור שהוא סיפר, סיפור מאוד ברור מיום חמישי, חייל, רוצח, ערכי צהל וכולי, הוא מספר פה סיפור אחר, הוא עונה בעצם לדבר אחר, אחר לגמרי. ופה קורה דבר מאוד, ושוב, זה מתמשך לאורך כל היום, כן? תסתכלו, הכוחות השפויים במדינת ישראל חייבים להתאחד נגד הרוח הרעה וכולי וכולי. זה בכלל לא אותו סיפור שהוא סיפר לנו ביום ראשון. השקף הזה הוא שקף שקיבלתי מרביב טל, שהוא מנכ״ל של חברת בת של חברת יפעת. יפעת היא חברה שמנטרת תקשורת, והם הקימו לפני שנה בערך חברת בת שקוראים לה ויגו. היא מנטרת בעצם את מה שקורה ברשתות החברתיות. ורביב טל שולח את הפוסט הזה, תסתכלו עליו, מיום חמישי בבוקר עד יום ראשון בערב. החלק האדום הוא מי שנגד החייל, החלק הכחול, או מי שבעד החייל. תראו איך שהדבר הזה משתנה. ביום חמישי, חצי חצי. חצי מהציבור ברשתות בעד החייל, חצי נגד החייל. עד יום ראשון בערב, תסתכלו כמה סנטימנט יש כלפי החייל, וכאילו בעד החייל, וכמה סנטימנט יש נגדו. כלומר, מתרחש כאן משהו במהלך סוף השבוע הזה. מיום חמישי ועד יום ראשון. במוצאי שבת הרשת כבר שטופה בשיח שתומך בחייל, קולות ההתנגדות למעשה שלו כבר לגמרי זניחים. בראשון בערב, אני רק מזכירה לכם, התפרסם הבגץ של הגז, זה לא מפריע, הרשת מלאה מלאה בשיח על החייל, אבל לא יורד מספר האזכורים ש שתומכים בו. רק בשביל לתת לכם מספרים, אנחנו מדברים על 3 ימים, על 40,000 פוסטים, 10,000 פוסטים ביום. אני לא נכנסת פה לכל המספרים. וואי, עוד 5 דקות, יש לי כל כך הרבה מה להגיד. בהמשך השבוע, אם אנחנו מסתכלים ביום ראשון, ביום שני, אני מזכירה לכם שבאותם ימים עדיין יש צו איסור פרסום על שמו של החייל. זאת אומרת, אנחנו עוד לא יודעים אפילו איך קוראים לו בעצם. בתקשורת המסורתית אנחנו אפילו עוד לא יודעים איך קוראים לו, אבל השם שלו נמצא בכל האינטרנטים, כמו שאומרים. 97% מהאזכורים שלו, את זה עשתה, זאת בדיקה של חברת בזילה, חברה גם לניטור אינטרנט, לניטור שיח ברשתות. 97% מהאזכורים של השם של החייל מופיעים ברשתות. חלק מהם אפילו באתרים של ויינט למשל, אבל לא על ידי עיתונאי ויינט, אלא בתגובות, בטוקבקים. ומה שמעניין הוא, ואני יכולה אמר לכם, כמי שבאמת עוסקת בצווי איסור פרסום למיניהם, שבניגוד למקרים אחרים של צווי איסור פרסום, תזכרו למשל בסיפור של אייל גולן, או כל מיני סיפורים כאלה, שבהם כשחושפים את השם של האדם, זה לחשוף את הפושע, כן? זה לעשות לו שיימינג בזה שחושפים אותו, כאן מתרחשת תופעה הפוכה לגמרי. ככל שהקירוב הוא יותר פרסונלי, ככל שיודעים יותר את השם, ככה ההזדהות של הציבור איתו יותר גדולה. עכשיו, לכל הדבר הזה כמובן יש את ההשתמעות גם במציאות, כי
במהלך הימים האלה מתחילים מאות להתקהל מול בית המשפט, סליחה, בית הדין הצבאי בקסטינה, וכמובן כל המערכת הפוליטית רוכשת וגועשת. דיברנו כל הזמן על הטוויטר, זה מה שקורה בינתיים בפייסבוק. הצל יואב אליאסי, ראפר עם דעות ימין, הייתי אומרת קרוב לקיצוני, עם המון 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 עוקבים, 240 אלף, והוא בעצם הופך להיות הפנים, הוא יחד עם בני המשפחה של אלאור עזריה, הופך להיות הפנים של הסנטימנט הציבורי בעד החייל, בעד החייל. ואותו יואב אליאסי הצל בעצם משתמש בסיפור של החייל בעצם כדי לחזק דברים שהוא כבר עשה במהלך החורף, בעיקר המלחמה שלו בשוברים שתיקה. הוא בעצם כותב על שוברים שתיקה, הם בוגדים, הגיע הזמן שיעמדו לדין על בגידה. תנו לייק, אני לא יודעת אם אפשר לראות מפה, אבל אתם צריכים להבין שמדובר פה בעשרות אלפים של אנשים שאוהבים את זה, שעושים לייק לפוסטים האלה, שקוראים אותם, שיש להם סנטימנט חיובי כלפי מה שקורה פה. ואני רוצה להגיד אולי עוד דבר אחד ממש ככה לשנייה ולעבור הלאה. בבית הדין בקסטינה, בית הדין הצבאי בקסטינה, נידון לפני כמה שנים קצין אחר מצבא הגנה לישראל, אנחנו עד היום לא אומרים מה השם שלו, קוראים לו סרן רייש. סרן רייש, אתם זוכרים את הסיפור ואת התחקיר של אילנה דיין ואת תביעת הדיבה ואת ההחלטות בערכאות השונות. סרן רייש היה כתב אישום נגד הטלוויזיה, נגד העריכה שאילנה דיין עשתה לסיפור שאפשר היה להסתכל עליו מכל מיני צורות, אבל סיפור מאוד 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 דומה לסיפור של אלאור עזריה במובן של האשמה של פגיעה בחפים, לא בחפים מפשע, אבל פגיעה ללא צורך, כן, או ללא צורך מבצעי, או ללא צורך צבאי. אבל הסיפור של אלאור עזריה מתרחש ברשתות החברתיות, ובאותו סוף שבוע אלאור עזריה הופך מרוצח לגלעד שליט. הוא הופך מכהניסט לילד של של כולנו. אם יעלון בתחילת הדרך שלנו כותב פוסטים באנגלית כי הוא מדבר על הקהילה הבינלאומית והוא רוצה להראות שאנחנו ככה וככה, משתמשי הפייסבוק מרגישים שהם הפכו להיות הסנגור של החייל בעולם הבינלאומי. ואם אנחנו באמת מסתכלים, אנחנו יכולים לראות שהשבוע מתקדם, ומה קורה ביום חמישי של אותו שבוע? נתניהו מתקשר להורים של החייל. נתניהו הוא אלוף ההבנה של הסנטימנט הציבורי, כן? הסנטימנט הציבורי התהפך, הוא מתחיל עם השבוע ותופס תאוצה מאוד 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 חזקה ברשתות, ונתניהו בעצם מתקשר להורים. יעלון בוחר בדרך אחרת. בהתחלה הוא פשוט מתעלם מהסיפור. הנה הציוץ שלו מאותו יום שבו נתניהו מתקשר להורים של החייל. חסר קשר לחלוטין, אבל בהמשך יעלון ממשיך ומדבר על כוונתו להילחם על דמותה של מדינת ישראל, והדבר הזה יש להניח בסופו של חשבון עלה לו גם במחיר הפוליטי שכולנו מכירים. והאמת היא שלא רק הפוליטיקאים מגיבים למה שקורה ברשתות, אלא גם התקשורת הממוסדת מגיבה לסנטימנט הציבורי. אנחנו רואים לאט לאט את השערים של העיתונים משתנים. אנחנו רואים את השער של ידיעות אחרונות, השערים של ידיעות אחרונות מנסים לקלוע לסנטימנט הזה. בישראל היום מרחיקים את נתניהו עד כמה שאפשר מהפרשה, כן? כי זה התפקיד של ישראל היום. וקורה עוד משהו מעניין בעיתונים שהוא בעיניי מאוד מאוד חשוב, ואפשר לאפיין אותו באמצעות המוטיב שקוראים לו דעת הקהל כידיעה חדשותית. בעצם העיתונים, החל מיום שני, שלישי, רביעי של השבוע
שאחרי אחרי הסיפור הזה מפסיקים לעסוק באקט עצמו, ביריעה, בחוק, במוסר, בכל השאלות האלה. יש עיסוק מאוד מאוד אינטנסיבי מה הציבור חושב על זה. מעל 80% מהציבור תומכים בחייל היורה מחברון. זאת הכותרת של ידיעות אחרונות, כן? מתחילים לצטט כל מיני סקרים. זאת אומרת, במקום לחבר את הנקודות ולייצר סיפור שעליו דיברנו בהתחלה, בעצם אנחנו מספרים את הסיפור של הציבור. אנחנו לא מספרים את הסיפור של העובדות. והפרשה הזאת של החייל היורה ממשיכה להתקיים, ואני רוצה לסיים אולי רק בעוד עניין נוסף, והוא העניין שהזכיר אותו דני בדברי הפתיחה, הסיפור של עדות הממפי של החייל. ומהסיפור הזה אפשר ללמוד שהתנועה היא לא רק מהרשתות החוצה אל הפוליטיקאים ואל התקשורת הממוסדת, התנועה היא בעצם גם מהתקשורת אל הרשתות. ולא רק זה שהתנועה הזאת קיימת, היא לא קיימת אך ורק ממניעים אידיאולוגיים. כל מי שצורך תקשורת ממוסדת במדינת ישראל יכול בשבוע האחרון להבין שמתרחש קמפיין שיימינג והסתה חריג בעוצמתו ברשתות החברתיות נגד רב סרן תום נאמן, כן? אותו ממפי. והקמפיין הזה הוא כל כך חמור, והתוקפים של תום נאמן כל כך מסוכנים, עד שכל המערכת הפוליטית והמערכת הצבאית חייבות לתת לו גיבוי. כלומר, צריך לעצור את הבולטים שבמסיתים ברשתות, וצריך לפקסל את הפרצוף של הממפה, וצריך להגיש בקשה לבית המשפט שמעכשיו והלאה כל העדים יישמעו בדלתיים סגורות. ובאמת, אם מסתכלים על הפייסבוק של אותו הצל, אפשר לראות באמת את העולם ההפוך והפרוע של הצל ושל חלק מתומכיו, שבהם נאמן הוא הנבל ואלאור עזריה הוא הצדיק. והתגובות הן באמת מפחידות, הן מפחידות. אם תסתכלו באותיות הקטנות תוכלו לראות שהצל עצמו באמצע השקף בתגובות מנסה להרגיע את התומכים שלו ולהגיד להם, חברים, אל תלכו כל כך רחוק. אבל השאלה הגדולה היא האם באמת יש קמפיין, כמו שהתקשורת מספרת לנו. אז חזרתי באמת לרביב טל מביגו ושאלתי אותו, תגיד, באמת יש קמפיין? והתשובה, כמו שהתפרסמה אחר כך גם באתר פרספקטיבה, היא שגם לפי חברת בזילה וגם לפי חברת ויגו, אין באמת ברשתות קמפיין מאוד מסית נגד הממפי. אם אנחנו מסתכלים למשל על יעלון עצמו, אחרי שהוא תקף את החייל ביום ראשון, שני ושלישי של אותו שבוע חשוב, היו 1,600 שיחות ביקורתיות ביום. לגבי הממפי ספרה חברת ויגו משהו כמו 68 שיחות כאלה. כלומר, העליון שנעשה על יעלון היה בערך פי 70 ממה שהיה על אותו ממפי. והשאלה הגדולה היא למה התקשורת מנפחת בכוונה את אותו עניין לכותרות גדולות. למה היא ממשיכה לפמפם אותו? ופה אני רוצה להגיד משהו, אני מקווה שלא תיחסו עליי. זה בגלל שהנושא הזה מאוד חם, והוא מאוד מאוד רגשי. והדבר הזה מביא קליקים, והוא מביא טראפיק. ומאוד מאוד כדאי לתקשורת, בעולם שבו היא נלחמת על חייה מנקודת הראות של המודל העסקי שלה, להביא את הדבר הזה. לעצבן את הציבור, כי מעצבן היום בעצם שווה כסף. בשורה התחתונה, כי אמרו לי לסיים ממש ממש, יש פה באמת ערעור של איזונים. איזונים בין הציבור לפוליטיקאים, איזונים בין התקשורת הממוסדת לתקשורת הדיגיטלית, בין שתיהן לבין שני אלה שהזכרתי קודם. וכל אלה בעצם משפיעים מאוד על הדרך שבה מנקודות נוצר סיפור. ואז אנחנו מבינים לאט לאט שבדיוק כמו בדור שבו המציאו את האש, ואז הלכו המון אנשים עם קביעות על הידיים, גם בדור שלנו שחווה מהפכה תקשורתית בקנה מידה היסטורי, יש הרבה מאוד שאלות שנשארות פתוחות. יש לנו המון קביעות על הידיים, בחלקן אנחנו לא יודעים לטפל, אחרות אנחנו אפילו עוד לא יודעים למנוע. ואני חושבת שהתיווך הזה של פרשת החייל היורה מחברון מדגימה את זה בצורה מאוד יפה.
תודה רבה.